אוקיי. אז קודם כל, לא סגור אם כולם מכירים אותי. היי, אני שי, הידוע בשם מר שיבולת. אני אחד מהגיימרים הכי גדולים בארץ, וגם יש לי את הערוץ שורץ הכי נצפה בארץ. את השורץ זה מסע די מוזר שהתחלתי אותו. התחלתי אותו בספטמבר, שנה שעברה, כמעט לפני שנה בדיוק. שזה די מצחיק, כי באמת כולם מדברים פה על תאריכים אחרים שהדבר הזה התחיל, אבל אצלנו לפחות זה נפתח ביולי, בהודו זה נפתח קצת אחרי ספטמבר, אבל פתחתי את הערוץ הזה בספטמבר בגלל טריגר מאוד ברור. היה עניין שבתקופה הזאת בעצם דיברו על הבן של טיק טוק מהודו, והיה את כל העניין הזה של טראמפ מול כל הבייט דנס וכל החברות הסיניות, ומה שקרה זה שהודו עשו בן לטיק טוק, וקלטתי באחד מהפורומים שאני מסתובב בהם שמישהו דיבר על זה שהולך לצאת משהו חדש. מפה לשם, זה היה גם לפני הרילס וגם לפני כל הפלטפורמות האחרות, הגעתי לכתבה בהודית ששמתי גוגל טרנסלייט עליה, והיה כתוב על פלטפורמה חדשה שהולכת לצאת שקוראים לה יוטיוב שורטס. ומשם הגעתי עם מסקנה שאין לי מושג מה זה יוטיוב שורטס, אבל בואו נבדוק מה זה, וזה למה בעצם פתחתי ערוץ שונה. כמו שצחי אמר, אפשר לפתוח ערוץ שונה, אפשר לא לפתוח ערוץ שונה. לי לא היה יותר מדי אופציה, כי באמת לא ידענו איך זה הולך להיראות הקונסטרוקציה הזאת, כי כשמוציאים סרטון באמת לא ידעתי אם זה יעשה פעמון לסאבים שלי, ולא ידעתי אם זה יופיע בסאב בוקס, אז אמרתי בואו נפתח משהו שונה לחלוטין, ושם אני אתעסק בזה. אז בעצם התחלתי ליצור שם את התוכן, לקחתי תוכן קיים ומחזרתי אותו, שוב כמו שצחי אומר זה באמת אחד מהדברים הכי טובים שאפשר לעשות, כי אנחנו כבר יוצרי תוכן הרבה מאוד שנים אני מניח, ואם יש כבר את התוכן אז למחזר אותו זה מצוין. ובינתיים הגעתי למקום שבערוץ שלי היום, שזה בדיוק שנה אחרי שהוא נפתח, יש בו חצי, לא, יש בו רבע מיליון סאבים, קצת יותר, 270 אלף, ויש בו חצי מיליארד צפיות, שזה כרגע מדורג בתור מקום 20 בארץ, מבחינת צפיות. בגדול, עשיתי את זה על ידי דרך של, קודם כל, כל העניין הזה של של הקונסיסטנטיות, להעלות כל הזמן תוכן. מן הסתם, יש את העניין הזה של התהליך והכל, של ה... ליצור עוד דברים בקנה. יש את העניין הזה של לא באמת חייבים בשורטס להעלות כל הזמן, כי באמת האלגוריתם עובד בצורה שונה לגמרי מהיוטיוב הרגיל, אבל ככל שיש יותר דברים שנורים מהקנה שלכם, יש יותר סיכוי שמשהו יפגע, כמו לבשל פסטה ולזרוק אותה על הקיר, בסוף משהו ידבק. והחלק הכי חשוב פה זה באמת אחרי שאתם רואים שמשהו נדבק, לנסות ולהבין מה גרם לזה להידבק? מה תפס שם? אחד מהסרטונים הראשונים, אני פה עם אנליטיקס פתוח, שהפך להיות ויראלי אצלי, היה במרץ. שוב, זה גם בערך קצת אחרי הטיים פריים הזה שהם דיברו על הודו, שפתאום סרטון שלי הגיע ל-400 אלף צפיות ביום. וזה היה סרטון שאני מדרג בו סרטונים אחרים. עכשיו, היופי בקונספט הזה, זה שאני מביא את הפידבק שלי על סרטונים שמספקים שזה כבר סרטון אחר שהוא מוכח כסרטון ויראלי, ואני מוסיף לו את הערך שלי שאני מדרג אותו, ואני עוזר לקהל להבין האם הקליפ הזה טוב, האם הקליפ הזה לא טוב. ומה שראיתי שהיה יפה מאוד בסרטון הזה, זה שאני בכוונה שתלתי שם טעות בסרטון. שתלתי שם, אמרתי 4 מתוך 10, והיה כתוב שם 2 מתוך 10. וכולם התחילו לריב, לא, אבל זה לא 2, זה בכלל 8, אולי הוא טועה פה, והיה שם העניין שבאמת בתגובות כולם הלכו לשם והתחילו לתקן אותי והתחילו לריב על זה, ומן הסתם הדבר הזה גרם ל-retention time להיות בשמיים, כי זה סרטון של 12 שניות ובינתיים אנשים עסוקים בלכתוב דברים בתגובות. ואז הגעתי עם מסקנה שהקונספט הזה מאוד יכול לעבוד בקטע של פעם ב- להחביא איזה משהו שיגרום לאנשים ליצור קצת יותר engagement, או פעם ב- לבוא ולהביא משהו שהוא לא 100% הדעה שלי, ואז גם ליצור סוג של controversial subjects. עכשיו, אחד מהבוסטים הכי גדולים שהיו לי, שאתם תתפלו בזה, זה היה בוסט שהיה ממש במבצע של המבצע הצבאי שהיה בעזה,
שמלא מלא אנשים באו והתחילו לכתוב לי עם דגלי פלסטין בתגובות. עכשיו, הסיבה שזה קרה זה בגלל שאני מלכתחילה בערוץ, תמיד כתבתי את הכותרות בעברית. כי בסופו של דבר, כמו שצחי אמר, יש פה ניואנס מאוד מאוד שונה בגישה של סרטונים, בין אם זה טאמנייל או בין אם זה כותרת. כי הכותרות לא רלוונטיות. אתה לא מסתכל בצד ובוחר סרטון הבא לפי הכותרת, אתה פשוט מקבל אותה לפנים שלך. עכשיו, הכותרת והטאמנייל היא לא רלוונטית, אז התוכן עצמו הוא זה שמשנה. אז מה אכפת לי לעשות כותרות בעברית? ואז מלא אנשים פתאום מתחילים להגיב על זה שזה, היי, מה זה השפה המוזרה הזאת? כי משום מה אנשים לא מכירים את השפה העברית, שזה גם גרם לעניין הוויראלי הזה של המלא תגובות של למה הוא מדבר איתי בשפה שכתוב במיינקראפט על האנצ'אנטינג טייבל, או למה הוא מדבר איתי במצרית עתיקה, וכאילו דברים הזויים כאלה, הירוגליפים. את האמת שהפילוח, אני פה כרגע על זה, יש 2% מישראל, שזה מאוד משעשע. האחוז הגדול הוא מהודו, שזה 15%, שמן הסתם זה הגיוני, כי שם זה נפתח, זה נפתח ראשון. אינדונזיה, ברזיל, יונייטד סטייטס, יש 10%, מקסיקו, עיראק, וייטנאם, מכל העולם. הוא כאילו בהגדרה של גלובלי, אני לא חושב שאפשר להיות יותר מפוצל מהדבר הזה, וזה חלק מהכוח שיש בשורטס, כי הוא פשוט זורק את התוכן לכל מקום אפשרי, אם התוכן מספיק טוב והתוכן גורר מספיק retention ומספיק engagement. וזה לפי דעתי החלק היפה פה שצריכתי לנצל אותו, גם עם העניין של הכותרות. העניין של הכותרות היה מאוד חזק, כי האנשים שהיו באמת בעד עזה, כל העניין הזה של הפרי פלסטיין, אז פתאום התחילו באמת להציף אותי. ואז מה שעשיתי עם זה, זה במקום לחסום את כולם, עשיתי סרטון על זה שאני עושה בלוק למישהו אחד, וצילמתי את זה. וזה אחד מהסרטונים שמן הסתם יש את הסרטונים של הדירוגים, אבל זה אחד מהסרטונים האחרים שממש הצליח לי. כי עשיתי סרטון שאני חוסם מישהו שכותב פרי פלסטין, וזה הגיע לאינגייג'מנט מטורף, כולם הגיבו על זה והתחילו להגיד, מה אתה עושה, מה, למה אתה עושה דברים כאלה, ובסופו של דבר, התכנים האלה, שזה רעיון קצת מוזר, שאולי הוא נראה ממש כאילו משונה לעשות אותו, זה דברים שעובדים, ובסוף צריך לנסות ולנסות ולנסות, עד שמוצאים משהו שתופס. עכשיו, מבחינת מה שצחי אמר מקודם, גם העניין של לשלב בין ערוצים או ליצור ערוץ חדש. יש לי את הערוץ הראשי שלי, את מר שיבולת, שיש לו 196,000 עוקבים, ובו אמרתי אני לא הולך לגעת בשורטס. יש לי את הערוץ שורטס שהוא אקסקלוסיבי רק לשורטס, ויש לי ערוץ אחר שזה מר שיבולת טק, שזה ערוץ טכנולוגיה שאני עושה, ששם אני מעלה גם שורטס וגם תוכן רגיל, ואני מנסה לראות האם זה משהו שיכול לקדם אחד את השני, ובעצם לתפוס בוסט על הגב של אחד של השני, ולהגיד לכם את האמת, בשנייה שהקהל מבין שזה מה שהולך בערוץ, ושיש גם מדי פעם סרטונים קצרים וגם מדי פעם סרטונים ארוכים, והוא יודע בדיוק איזה סדרה היא בשורטס ואיזה סדרה היא ברגיל. השורטס הוא מקום חשיפה מטורף, והוא גם מקבל המון המון צפיות חיצוניות, וזה גם עובד בצורה שהיא מאוד מאוד סולידית, שהצופים הישנים של הערוץ שהם סאבים, רואים את הסרטונים בכל מקרה. אז זה גם דרך שאשכרה אפשר להשיג כסף משורטס, שזה גם משהו שהרבה מאוד אנשים דאגו לזה. הסרטונים של השורטס שאני מעלה בערוץ טק שלי, אני מקבל מהם כסף כמו סרטון רגיל. כי בסופו של דבר אני שם עליהם גם טאמנייל, וזה נראה כמו סרטון רגיל לכל דבר, והקהל שלי יודע שהוא יכול להיכנס לזה מהמחשב, וכן לקבל על זה פרסומות. ושי, מה ההבדלים שאתה מרגיש כאילו ביחס לשורטס ביחס לטיק טוק? נגיד, מה הדברים שעובדים לך יותר טוב? את האמת שזה מבחינת תפיסתית זה מאוד דומה, כי באמת הפלטפורמה בנויה באופן מאוד מאוד קרוב אחד לשני. אבל יש פה את העניין שבאמת בשורטס, אם יש סוג של תוכן שהצליח, לפעמים בטיק טוק מעלים סוג של תוכן אחד שממש ממש מצליח, ואם הסרטון לא נראה בדיוק אותו דבר, אני בטוח שאור ידע גם להגיד שזה נכון, שאם הסרטון לא נראה מבחינת תאורה ומבחינת כל המסביב מאוד דומה, גם אם זה אותו קונספט, לפעמים זה לא יעבוד בטיק טוק. ובשורטס שמתי לב שכל עוד הקונספט הוא סולידי, אז זה כן יעבוד גם עם התאורה שונה וגם עם כל המצבים שונים. וזה למה לקחתי את המקום הזה של הסרטוני דירוג שעשיתי, ופתאום התחלתי גם לקחת את זה למקומות מאוד מוזרים, שאני עושה סרטון דירוג ופתאום אני עושה את זה בלייב בטלוויזיה. אז רואים את הפרומפטר ורואים את המצלמה ורואים את הכל, ואני עושה את זה במקומות מוזרים. עשיתי את זה על הבמה מול 3,000 אנשים בכנס.
עשיתי את זה בים, עשיתי את זה במלא מקומות מוזרים, ואז זה כאילו מוסיף לקהל שהם באים ואומרים לי, תעשה את זה פעם הבאה במקום כזה או אחר. עשיתי את זה בחדר ניתוח גם, עשיתי את זה בהרבה מאוד מקומות שכאילו הם פשוט מוזרים לגמרי, והקהל מאוד אוהב את זה, כי זה באמת איזה סוג של משחקון קטן ש... הקהל בא אומר, תעשה פה, תעשה שם, תעשה שם, ובסוף לפעמים אני מקשיב להם, לפעמים אני לא מקשיב להם, והם לא יודעים מה יקרה עם זה. שזה גם עניין שאני שמתי לב שהוא קיים פה ובטיק טוק הוא הרבה יותר חלש.